قلب الساخن، تاج الدين قلب الساخن، عشان يروح تسعر عليه لما لو يهودي. أنا بيجلي كيلو انت في سيمة مانسي جيلي زادت ايو معنيان جيلي كيلو بريد بشي بلاه بزاك معنيان ديار מה את צריכה בדיוק תסביר לי? למצוא שבח שעבדו עקבותיו? כן. הוא ערבי מהשטחים? כן, ערבי מהשטחים? מה הקשר שלך איתו? חברות. סליחה? חברות. את אוהבת ערבים? זה לא נורמלי. אם אחותי הולך עם הערבי, אני הורג אותה על המקום. אם זה משהו כמו חמאס, ארגונים אחרים קיצוניים, הם חסלים אותם. חסלים אותם וזהו. ושמה תפסיק לדעות. איך הוא תפסו טרמפים לשמה וזה הכל. אני צריכה לבשל להם ולעשות קניות, ואת רוצה לקחת אותי לפאקינג שטחים מי יודע איפה, ואין לך בכלל מושג לאן אנחנו נוסעים. רוצה להיכנס לתוך כפר. שמה אתם, אם אתם נכנסות, אתם לא יכולות, לא בטוח, אתם יוצאות איתם. כן, הם אוהבות בשר ישראל. לנסות להיכנס שתי יהודיות חמודות ככה לתוך הכפר, ואני מכירה יותר מדי סיפורים שלא נגמרו אותם. עכשיו אני אביא לו אוטו, נלך על הבית שלו. יאללה. טוב? טוב. רגע, עכשיו אנחנו בדרך לקיבי? כן, כן, כן. בטוח? כן, כן, כן.